נשמה, עם כל הכסף שהשקעתי פה על התפאורה, את הצורה אני אפרק לך. פרינציפ מפרקת. אין חיה כזאת, פודקאסט לחיות רעות. אין חיה כזאת, עם בוסמת וצופנת. שלום לכל המעריצים והמעריצות שלנו, אני צופנת. ואני בוסמת. אבל למה את נדחפת? ישר לנבוח? מי נבח? רק אמרתי שאני בוסמת. טוב, אנחנו ממשיכים. היום בפרק אנחנו רוצות לפתוח סוגיה עתיקת יומין. האם עדיף כלב או חתול? כלב. אז ברור לכולנו שחתולים עדיפים. אנחנו בניגוד לכלבים נקיים, אסתטיים, עצמאיים. חתולים בוגדניים, רעים, דואגים רק לתחת של עצמם ולא רואים אף אחד ממטר. כלבים הם נשמות טובות, לא סתם קוראים לנו כלב. אנחנו כמו לב. לב בלי סטנדרטים שמשאיר קקי על הרצפה. בהחלט לב גדול מאוד. מה אמרנו על הקקי? אמרתי לך שזה נקודה רגישה, למה ללכת לשם? את רואה שאת רעה? אז את רוצה לפרק את הפודקאסט? אם את רוצה לפרק, בואי נפרק. כי אני את הדיבור הזה לא אקבל, אני כבר אומרת לך. אין בעיה, בואי נפרק. נשמה, עם כל הכסף שהשקעתי פה על התפאורה, את הצורה אני אפרק לך. פרינציפ מפרקת. פרינציפ תעשי לבעלים שלך. פרינציפ אני אעשה לך. יאללה, מזדווגת. תזדווגת תקראי לאמא של החפוצי הזאת שעשתה אותך עם חתול רחוב בלי עין. רגע, ישרי. זה מה שהם תמיד רצו. אנחנו לא נשסע אחת את השנייה, אנחנו דוגמה מעולה לדו-קיום. נכון, כל הכבוד לנו. טוב, אז החלטנו שעדיף חתול. כלב. חתול. כלב. נגמר הפרק, בואי נשיר. We are the world. We are the children. תקשיבי, יש לך וויס קשה ואני לא יכולה, באמת. סליחה, אני שרה מקסים. כן, אין מה להגיד, נביחות ערבות לאוזן יש לך. עד כאן אין חיה כזאת, תעקבו מיד. מיד. בוסמת של מי הקקי פה על השטיח?